טוב חברים, שימו לב, תראו מה יש פה. מזרוני קינג רויאל, אמריקן אורתולקס, קינג דיוויד, קינג רויאל, פולירון, סליפוול, מזרוני ספוג מולבש לילדים, אובי 10, אובי 14, אובי 8, הכל בבד אלוברה. מה יש פה עוד? מזרונים לילדים, בד אלוברה, בד כחול, כל האובעים, כל הגדלים, כל החברות. מזרוני פרייבט שלנו, מזרונים ברוחב 80, ברוחב 90, פולירון, מזרוני קיסריה, מה יש לנו פה עוד? עוד קיסריה, מנדלבאום, פולירון, תראו כמה. כל החברות, כל המזרונים, כל הגדלים, 70, 80, 90, מטר, על 2 מטר, על מטר 90, מזרונים קפיצים, אורתופדי, עם קפיצים. בלי קפיצים, כל החברות, 199, חברים, 199, מזרוני יחיד, כל המידות, יאללה ביי.